אז מה לי? אם כבר דוש, אז עד הסוף. אוקיי, שיא הפלצנות, תל אביב, 10 בבוקר, אף אחד לא עובד. אנחנו יושבים בקונברטיבול. רגע, תשימי למעלה כמו שצריך. כן. תגביר את המוזיקה שישמעו מה הבאת. לא, אני רוצה להתחיל מזה. קודם כל, אני רוצה להקדיש את זה לאילן. אילן, אני לא יודע למה אמא שלך שומעת בקסטריט בויז, אבל יש לה את כל הדיסק פה. בטוח שאני צוחק. ואנחנו ברמזור, לא יכול להיות יותר מביך לי בעולם כרגע, בזה שכולם מוצאים בנו עיניים. רגע, אני אפילו מכיר את השיר הזה. זה אפילו לא להיט. משקפיים. עכשיו, יש קטע, יש קטע משהו. איזה מביך הזה. אתה מובך? אני מובכת. ולאן הוא לקח אותי לאכול? ביפו. עכשיו אני רוצה שתשימו לב. לא, תחזיר בקסטריט בויז. לא, זה דבר מיוחד. לא חשוב מה אוכלוסיית האדם, גם ביו... ברגע שתעשה... תמיד יש מוזיקה מביכה באותו הזה. לא יעזור כלום! יואו, לא סליחה. נראה לי שכולם מסתכלים עלינו, על המזורים. ומסים זה... 15. טוב, נכשיר את השני. למור, למור.